אנחנו בקולנוע, אנחנו הולכים לראות סרט. איזה סרט הולכים לראות? שכחתי. הלוני טונס. יש לנו קולה, סתעדנו בקולה, ברד, שעוד רגע נגמר. ותגיד להם רגע, זה 5... הכל נשפך, אוי ואבוי. זה נורא. לא נורא, זה עדיין אכיל. בוא נדע שרית. זה מה שאת מנסה לעשות. אותי משמוע. אבל אנחנו עכשיו מנקים, כי זה לא זה לא יפה. בסדר. אחר כך האנשים פה צריכים לעבוד ולנקות ולטאטא, וזה לא יפה מצידנו. אז אנחנו מנקות. רק על הרצפה נשאר. והאולם ריק, אבל במקום לצלם לנו את כל האולם, פשוט נשיר, כדי שהם ידעו. אוקיי. מהר, יודלה. זה מה שאני... הם מגיעים.